60 שנה, וחשבתי שאם אתם יודעים כאן בגטו הצפוף, יושבים כאן, סליחה, בגטו הצפוף, אז בוודאי אתם מכירים אותי כולם. כולם הכירו אותי בגטו, אני הייתי כבוד הנשיא, כבוד היושב ראש, וגם להגו לי מאחורי גבי וקראו לי המלך רומקי. שמי חיים רומקובסקי, נולדתי בעיירה קטנה ברוסיה, הגעתי ללודג', הקמתי פה בית חרושת לקטיפה שהצליח יפה, עד שפשטתי את הרגל. לאחר מלחמת העולם הראשונה השתלבתי בחיי הקהילה, נבחרתי למועצת הקהילה היהודית בלודג', עסקתי בעיקר בפעילות למען הילדים בלודג', נפגשתי עם יאנוש קורצ'אק, אתם מכירים אותו, ולמדתי את משנתו החינוכית, מאוד אהבתי ילדים. מצבי האישי עם פרוץ המלחמה, אלמן, ללא ילדים, דובר שלוש שפות, פולנית מעט, רוסית ויידיש. לודג' נכבשה ב-8.9.1939. אני השתייכתי ליודנראט הראשון, ויותר מאוחר מוניתי ליושב ראש היודנראט, מועצת היהודים. הנה אני זה, וכעת מהר אענה לטענות אחת לאחת. אל תתפוסי אותי במילה, תזכרו שבכל זאת עברו כמה שנים. הגברת המכובדת הזאת שנמצאת כאן, דיברה כאן כרגע לפניכם, האשימה אותי שרציתי להפוך לשליט בלעדי של הגטו, שניהלתי מערכת יחסי ציבור מול הגרמנים כדי לזכות בתפקיד היושב ראש, יושב ראש היודנראט. תגידו, זה נשמע לכם? תראה, כשאנחנו נכנסנו... הוא הלך ולמד כלכלה, ואת המנהל הוא כבר יכול היה ללמד אחרים, כי הוא היה סופר כישרוני בכל מה שקשור לניהול עסקים. ולאט לאט האושר שלו, אני לא רוצה להתחיל לבנות אפילו, העולם של פיטר פן, אתה בתוך... זה הדברים הקטנים.